שבת שלום לכולם, ט"ו בשבט שמח. במרכז פרשת בשלח מופיע הניסיון של המן. הוא מוגדר כניסיון, למען אנסנו, הילך בתורתי אם לא. הניסיון הזה כולל שני חלקים. החלק הראשון זה שבעצם אסור להותיר מעבר למה שצריך. אתה הולך לישון בלילה והמקרר ריק. חברים, זה ניסיון מסובך ביותר. הניסיון השני הוא שביום השישי יורד מנה כפולה, ובשבת לא ירד כלום, אז אין למה לצאת. בשני הניסיונות עם ישראל עושה פדיחה. בניסיון הראשון הם מותירים וירום תולעים ויבאש, ותגובתו של משה ויקצוף עליהם משה. זה ממש לא בסדר. אמרתי לכם לא להותיר, אתם עוברים מפורש על דבריי, זה ממש לא בסדר. מה שמעניין זה שהקדוש ברוך הוא no comments, לא אומר כלום. לעומת זה בניסיון השני, יצאו מן העם ביום השביעי ללקוט, ולא מצאו. בסופו של דבר מה הם עשו? כלום. הם יצאו, הסתכלו, ראו שאין כלום, חזרו הביתה. אבל פה הקדוש ברוך הוא, פי חבל על הזמן. עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. למה? למה כל כך כועס על הפשלה, על הנפילה בניסיון השני? הוא הרבה פחות חמור בעיניי מהבאמת בגידה בניסיון הראשון. התשובה היא פשוטה מאוד. הניסיון הראשון אמנם הוא לא בסדר. אמרתי לכם לא להותיר והותרתם, זה אנושי מאוד שבן אדם צריך שיהיה לו משהו מתחת לקרית בכיס. הגיוני, בטח לעבדים שיצאו הרגע ממצרים. הניסיון השני הוא כבר פילוסופיה שלמה. הרי מה הניסיון השני אומר? המן יורד כל יום. התורה אפילו אומרת דבר יום ביומו. כמה קל להיכנס לשגרה. וכשאתה נכנס לשגרה, אתה בטוח שהכל פועל מכוח האנרציה. שבת שוברת את הקונספציה הזאת. פתאום בשבת הדבר יום ביומו לא יורד. פתאום בשבת זה לא כמו יום רגיל. ואם בשבת זה לא יום רגיל, אז גם הרוטינה, כל יום הוא לא יום רגיל. כל יום הוא יום מיוחד. כל יום הוא יום שלא פועל מכוח האנרציה, אלא פועל בגלל יוצר אור ובורא חושך. השבת היא עדות לבריאת העולם. על זה הקדוש ברוך הוא אומר, פה אני לא אבטר. יותר משישראל שימרו את השבת, אומרים רבותינו, השבת שימרה את ישראל. השבת היא היכולת לצאת רגע אחד מתוך השגרה השוחקת, והשגרה היא שוחקת, אבל היא הכרחית. אבל צריך להתרגש מהשגרה, צריך להעריך, צריך להבין שמשהו פה מפעיל את הדבר המופלא הזה, שנקרא חיים ואנושיות. שיהיה לכולנו שבת שלום, שבת שלום ומבורכת.